Shalom everyone, I'm going to do a quick seal on the second Kiddushin. I've done that film recycle, so I'm trying to do a 2-minute video every single day. I put online to be chazek, people that like, you know, from all different parts of the strands of the religion, to meet chazek people for each day. So Ruch Hashem, we've actually finished the second now, the second Kiddushin, and it's been 82 Dafim, so it's already been obviously we're in a turbulent period at the moment, so I'd like to dedicate this for all the violin. Well, everyone in Am Yisrael, anyone that's been injured over the last few weeks, there's Hashem, there'll be Refuah Shleima, and may Hashem protect all the Chayalim with what they're doing at the moment. And and it's actually interesting, it's a paid vet today, so just towards the end of it, we're learning about how to have a clean trade, like a munot at the end of the daf in today's daf. It very much talks about it, and we're in a generation where there's a lot of, everything is mitbalbel, everything is confused. There's so many different jobs, parnassas out there that might not necessarily be so clean in modern day. We see with it nowadays, there's the internet, there's everything out there. So it's more difficult nowadays than it's ever been, than it was 2,000 years ago. So you take kasher and paint shanim lifnei, because 2,000 years ago, it was much easier everything was to do something honestly. And nowadays, with everything, the renaissance of technology, we don't know necessarily what's right, what's wrong, and what can be conniving, what cannot be conniving. So that's very much advocated at the end of today's daf. I'll just say the last few lines. Tani Rabbi Noorai Omer Maniach Ani Kol Amanot Shebaolam Ve'eni Melamed Et Bani Ela Torah Shekol Amanot Shebaolam Ein Omedet Lo Ela Bimei Vevato Aval Bimei Zikunato Harei Hu Musal Bara'av Aval Torah Eino Ken Omedet Lo Le'adam Ve'et Yudato Ve'notenet Lo Acherit Ve'tikvah Ve'et Zikunato ועד לתו אבו אומר, וקבי אדוני יחליפו, כוח יעלו ולדת נשארים, וזכונתו מהו. אומר, או תנבון בסביבה עד השני ברנים יהיו, הדרן הלך עשרה יוחצין, וסריקה עלה מסכת קדושין, הדרן הלך מסכת קדושין, והדרך עלן דעתן הלך מסכת קדושין, דעתך עלן לא נתנשי מנך מסכת קדושין, ולא תנשי מנן, לא בעלמה הדן, ולא בעלמה דעתן. הדרן הלך מסכת קדושין, והדרך עלן דעתן הלך מסכת קדושין, ודעתף עלן לא נתנשי מנך מסכת קדושין, ולא תנשי מנן, לא בעלמה הדן, ולא בעלמה דעתן. הדרן הלך מסכת קדושין, והדרך עלן דעתן הלך מסכת קדושין, ודעתף עלן לא נתנשי מנך מסכת קדושין, ולא תנשי מנן, ולא בעלמה הדן, ולא בעלמה דעתן. יהי רצון בבניך, אדוני אלוהינו ולאמתנו, שתהא תורתך אמונתנו בעולם הזה, ותהא עמנו לעולם הבא. חנינא בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, אחאי בר פפא, אבא מרי בר פפא, רפרם בר פפא, רכיש בר פפא, סורך בר פפא, עדה בר פפא, דרו בר פפא. הרי נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך, ובינו ובבות עמך בית ישראל. נהיה כולנו אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך. מאויבי תחכמני מצוותך, כי לעולם כי לי. יהי לבי תמים בחוקיך, למען לא אבוש, לעולם לא אשכח נקודך, כי בם חייתני. ברוך אתה אדוני לעבדנו חוקיך, אמן, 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 צלח בעת. מודים אנחנו לפניך, אדוני אלוהינו ולבתנו, ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות, שאנו משכימים, והם משכימים, אנו משכימים לדברי תורה, והם משכימים לדברים בתהילים. אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים ומקבלים שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי עולם הבא, והם רצים לבאר שחת שנאמר, ועתה אלוהים תוריתם, לבאר שחת אנשי דמים ומרמה, לא יחצו ימיהם, ואני אחצך בה. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהי, כשם שעזרתני לסיים מסכת קידושין. כן, תעזרני להתחיל מסכות וספרים החייבים וסיימם ללמוד ולבד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך ואהבה, וזכות כל התנאים והאמוראים, תלמידי חכמים. יעמוד לי לזרעי שלא תמוש התורה מפי ומפי זרעי וזרע זרעי עד עולם, ותתקיים בי לערכך, תנחה אותך בשבחך, תשמור עליך וקיצוצה כי תשיחך. כי ביהו בנך ויבואו ימיך ויזיבו לך שנות חיים. אורך ימים במינה, בשמאלה, אושר בכבוד. אדני עוז ומועצן, אדני יברך את עמו בשלום. אמן. יתגדל ויקדש מרבה. אמן. ועלמא די הוא עצית להתחדתה ולחיה מתיה ולסעקה יתון לחיי עולמה ולבני קרצה ירושלם ולשכללה היכלה בגאווה ומעיקר חלחנה נוכרעה מן ערב ולעטבה חלחנה די שמיה לעצרי וימליך קודשה ברכו מהותי ויקרא בעצמם וכנה בקרה משיכה. אמן. ויכון
يكون بخايد أخو البيت سؤال باقي لها بزمان قريب يمرو أمين أمين ليش لي غادة بالبولة لأولا بلدون مايو يهيش ليلة باما براخ لأولا بمامو ياجي براخ يشباخ يفارد يشمام نسامي تداربي تلابي تلال شميت تشاب ريخو تعيلا من كبرة خاطة بشراطة تشبخاطة من أخماطة تمران باما بيمرو أمين آل إسرائيل بآل ربنا بآل تلميدي هون بآل كل تلميدي تلميدي هون תסכין בורייתא קדישתא די בארתרא הדין ודי בכל אתר ואתר יהא לנו ולהון ולהון חינא וחסדא ורחמי מן קדם הרי שמיא ברא אמרו אמן אמן יהא שלום הרבה מן שמיא חיים ושיבה וישועה ונחמה ושעזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה ולגרנו כל עמו ישראל ואמרו אמן אמן עושה שלום רב הוא ברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן אמן מה זה טוב מה זה טוב Amen. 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 Amen.